חברת נגב אקולוגיה עוסקת ביישום ובפיתוח של פתרונות לשימור ושיפור איכות הסביבה באמצעות מחזור וטיפול בפסולות מסוגים שונים. הערך המוביל בחזון החברה הוא חובתנו ליצור סביבה נקייה וירוקה יותר בעבורנו ובעבור אלה הבאים אחרינו. חזון זה מקודם תוך שימוש באמצעים מתקדמים בהתאם לאופי וסוג הפסולות ובפיתוח מתמיד של פתרונות טכנולוגיים ורעיוניים המשלימים הלכה למעשה את חזון החברה. חברת נגב אקולוגיה עוסקת במתן ייעוץ ובטיפול ייחודי בפסולות ממפעלי מזון ומפעלים תעשייתיים, מגדירה מחדש את יעדי המחזור של המפעל, מדגישה את נושא הפרדת הפסולת ומכך גם מביאה לחיסכון כספי ניכר. החזון שלנו בנגב אקולוגיה הוא יצירת סביבה נקייה יותר בנגב ובארץ כולה. הייחודיות שלנו בנגב אקולוגיה היא טיפול בכל שרשרת הערך של הפסולות. אנחנו מתחילים מיצרני הפסולות, מניחים אצלם כלי עצירה שונים, ומובילים עם צי המשאיות שלנו למתקנים שלנו, מטפלים בפסולות, ממיינים, מפרידים וממחזרים. החברה מוסמכת לתקני איכות ISO 18001, ISO 9001, ISO 14001. עם לקוחות נגב אקולוגיה נמנים מוסדות ממשלתיים, רשויות, מפעלים, גופים ציבוריים ולקוחות פרטיים. מדי שנה מייצרים תושבי מדינת ישראל כמיליון טון אשפה. כמות זו גדלה מדי שנה, יוצרת מפגעים סביבתיים וגוזלת נפח הטמנה יקר. בתהליך ההפרדה במקור, הפסולת ממוינת לאשפה רטובה ויבשה על ידי הפרדת המרכיבים השונים. לחברת נגב אקולוגיה מערך איסוף פסולת בפריסה ארצית, ובו טיפול ייחודי לזרם האשפה הרטובה והיבשה מהלקוח ועד למפעלי המחזור וייצור הקומפוסט. חברת חיון אקולוגיה מייצרת ומשווקת קומפוסט אורגני איכותי ועשיר מזה 40 שנה לחקלאים, המאפשר קבלת תוצאות מקסימליות בגידולי השדה והחממה השונים. התהליך מתבצע בתהליך אירובי, כמו שאתם רואים כאן לפנינו. אנחנו רואים תהליכי עיבוד ממצב גס למצב עדין. המטרה של חיון אקולוגיה להגיע לרמות יבולים מקסימליות עם חומרים בעלי איכות מקסימלית. חברת נגב אקולוגיה מבצעת שירות איסוף וגריסה של גזם אצל הלקוח, תוך שימוש בציוד ריסוק וגריסה מתקדם המותאם לעבודה בתפוקות גבוהות. חברת נגב אקולוגיה מציעה פתרון כולל לאיסוף ופינוי פגרי עופות מלולים. התהליך צמוד באופן מדוקדק להנחיות טיפול בפגרי עופות של המשרד להגנת הסביבה ונותן מענה תפעולי אידיאלי עבור מגדלי העופות. נגב אקולוגיה פועלת בהתאם לחוק הצמיגים 2007, מפעילה מערך איסוף צמיגים בפריסה ארצית ומתקן קצה לטיפול בצמיגים משומשים. בין לקוחות החברה יבואני צמיגים ויבואני רכב מהגדולים והוותיקים בארץ. אתר דודאים לאיסוף פסולת מהמתקדמים ביותר בישראל, פועל בטכנולוגיות ייחודיות השומרות ומטפחות את הסביבה לטווח הארוך. בחברת נגב אקולוגיה רואים ערך עליון בחשיבות חינוך הדור הבא לקיימות ושמירה על הסביבה. המטרה שלנו בחברה היא למחזר כמה שיותר חומרים ולהשיב אותם לשימוש חוזר, אם זה בחקלאות, בתעשייה ובצריכה הפרטית. נגב אקולוגיה, למחזר זה בטבע שלנו.